להיות מצרר. האם אני גמיש ואו פריך? עד כמה דק האור שמתייבש? כמה שאלות ועוד תחושה קטנה, חרב מתהפכת במחנה מדיין. חטף פתח איקה ברח, נולד התחיל נגמר חבל. היה נחמד, היה קצר, כמו נשיפה, קפיצה אחת קטנה. ברז מים מטפטף באיטיות, הכל צלול, רואים הכל כפול. כמה שאלות ועוד תחושה קטנה, חרב מתהפכת במחנה מדיין. חטף פתח איקה ברק, נולד התחיל נגמר חבל. שלוש פצצות מצרר, האם אני גמיש ואו פריך? עד כמה דק האור שמתייבש? עוד מעט קטן אני מת, אני